מורים יקרים, תלמידים אהובים, ערב חג פסח תשפ"ה, שמח לכולם. רגע לפני שאנחנו נכנסים אל החג, אני אשמח לספר לכם איזשהו סיפור מרבי נחמן, שאני חושבת שהמסר שלו ככה יכול ללוות אותנו לכניסת החג. מסופר על שני קבצנים, יהודי ונוצרי, שקיבצו נדבות יחד על ספסל בפארק. כשהתקרב החג, הזמינו יהודים טובים את הקבצן היהודי להצטרף אליהם ולהיות אצלם ולהתארח אצלם בסעודת החג. אמר היהודי לחברו הנוצרי, בוא תצטרף אלינו ולמד אותך קצת ממנהגי החג, ממנהגי הפסח, איך זה נהוג אצלנו, ותוכל גם להצטרף לשולחן הסדר וליהנות מארוחה טובה. כמובן שהקבצן הנוצרי שהיה רעב מאוד, שמח על ההצעה, והגיע ערב החג, וכל אחד מהם התארח בבית אחר. הקבצן הנוצרי שהיה רעב מאוד נכנס והסב לשולחן הסדר, וציפה כמובן לארוחה עשירה של בשרים, דגים ויין וכל מיני מטעמים, כמו שסיפר לו הקבצן היהודי שהולך להיות. אבל במקום זאת קראו סיפור שלא נגמר, נתנו לו כרפס עם מי מלח, חסה, מצה יבשה, ואם כל זה לא מספיק, עוד שהבטן שלו מקרקרת, הביאו לו גם לאכול משהו מר, שמרוב מרירות הוא חשב שהוא הולך להתעלף. בכעס גדול ובעצבים גדולים הוא קם מהשולחן, יצא מהבית כשהוא צועק, לזה אתם קוראים חג? אני לא מבין מה סיפרתם לי, שיקרתם לי, והלך וחזר רעב ומר נפש של הספסל בפארק, ומצא אותו ריק. חברו עדיין לא הגיע. רק בחצות הלילה הופיע הקבצן היהודי שבע וטוב לב, ושואל את חברו הנוצרי, איך היה ארוחת הסדר? בכעס גדול הקבצן הנוצרי סיפר לו ככה על תלאותיו ועוגמת הנפש שחווה בסעודת החג. אמר לו היהודי, שותה אתה, אם רק היית מחכה עוד קצת היית מחכה, היית זוכה לסעודה טובה של בשר, דגים ויין וכל מיני מטעמים, רק היית צריך לחכות עוד קצת. אני חושבת שהמסר של הסיפור הזה הוא מסר מעולה, שגם יכול ללוות אותנו בתקופה שאנחנו נמצאים בה. לפעמים בחיים שלנו אנחנו צריכים לאכול קצת מרור ולחכות ולהמתין בסבלנות, ולא פשוט, אבל בסוף אנחנו זוכים בסעודה גדולה וטובה. אנחנו באמת נמצאים בימים או בשנים לא פשוטות לעם ישראל, שמאתגרות לעם ישראל, ואנחנו באמת צריכים לגלות הרבה אורך רוח והרבה סבלנות, אבל אנחנו יודעים ומחזיקים את התקווה שבסוף תגיע הסעודה, סעודת החג הגדולה והטובה, הגאולה. אנחנו באמת נמצאים בשנים גאוליים, בתקופה גאולית לעם ישראל. אנחנו רוצים להתפלל מפה ולאחל באמת להשבתם וחזרתם של כל השבויים אלינו, לעם ישראל, לקבורתם של החללים ולחזרתם של החטופים החיים לחיק משפחותיהם בעזרת השם, ויזכו לחגוג את חג החירות כהלכתו. אני רוצה גם להביע את תודתי והוקרתי לצוות בית הספר שעובד באמת כל כך קשה כדי לשמר את השגרה, לתת את כל מה שצריך עבור הילדים המתוקים. באמת עושים לילות כימים כדי שלילדים יהיה טוב. ולילדים המתוקים שבאים לבית הספר בשמחה כדי לצמוח, לגדול, ללמוד, להתפתח, אנחנו אוהבים אתכם מאוד ומעריכים ושמחים על ההליכה המשותפת שלנו. ובעזרת השם ניפגש אחרי הפסח מהצד השני, אחרי שטעמתם זמן משפחה, הייתם ביחד, חוזרים עם כוחות מחודשים אלינו, ומאחלים לכם חג פסח כשר ושמח לכולם. אוהבים. להתראות. רגע אחרי שהדלת נסגרה, עמדתי לבדי מול תהום פעורה, הפחד בי נכנס, הנפש סערה מבושה. הלכתי אז אבוד בין כל הכוכבים, שמיים ארץ נהרות ואגמים, בקשו עליי קצת חסד מעט רחמים. לי תשובה רוצה לזכור, גם אם זה נראה שלא נשאר בי אור, גם אם לא מצאתי דרך לחזור, יש סיבה. רוצה לזכור, אין הדבר תלוי אלא בי, כך עוד נשימה, יש
רגע אחרי שהלב שלי נשבר, כמו ציפור בכלוב בתוך עצמי נסגר, ושום דבר כבר לא ניחם, כבר לא עזר. שכחתי ממך, רוצה לזכור, גם אם זה נראה שלא נשאר בי יום, גם אם לא מצאתי דרך לחזור, יש סיבה. רוצה לזכור, אין הדבר תלוי אלא בי, כך עוד נשימה, כי יש אדם קונה עולמו בשעה אחת. אין הדבר תלוי אלא בי, ויש תשובה. יש אדם קונה עולמו בשעה אחת. תמצא בך שדה לרוץ רחוק, להתבודד, להיות חזק, לא לפחד מול הגלים, להתמודד ורק לבכות את החיים שלך לאבא שאוהב, ולבקש הנאורים שיחזרו, עוד יחזרו, אתה תראה. אין הדבר תלוי אלא בי, כך עוד נשימה, כי יש אדם קונה עולמו בשעה אחת, לנשמה טהורה בקרבי, בתוכי תשובה, כי יש אדם קונה עולמו בשעה אחת. בשעה אחת, יש אדם קונה עולמו בשעה אחת. רגע אחרי שהדלת נסגרה, עמדתי לבדי מול תהום פעורה, הפחד בי נכנס, הנפש סערה מבושה, הלכתי אז אבוד בין